יש מחרטה ומחסן של פצמ"רים, של רקטות. אפשר לראות פה משגרים. פה מתחתנו יש שקים מלאים בקלצ'ניקובים. פה יש דגלים, דגלי חמאס. והאירוע הזה בתוך בית ספר. בתוך בית ספר. ממש כיתת לימוד. אותו מחסן לייצור אמל"ח צמוד לכיתת לימוד. זאת אומרת, הכיתת לימוד הזאת היא כיתת לימוד של אמל"ח, של תחמושות. נמצאים כאן במחסן של רקטות ופצמ"רים. מה שאנחנו רואים פה על השולחן זה רקטות ככל הנראה מעל 15 מילימטר ופצמ"ר 120 מרגמות. פה יש קנים שמיועדים לשיגור הרקטות, עוד מספר קנים.